מזל טוב לבת הנהדרת שלנו. מאז שנולדת ועד היום, באמת היית ילדה מקסימה. שיהיו לך חיים כאלה יפים וטובים, יחד עם הילדים והבעל שלך, ותהני מהחיים עד 120. סבא? זהו. מזל טוב, אושר ואושר ובריאות ונחת מהילדים והרבה הרבה שמחות. Deck the halls with boughs of holly. La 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient yuletide carol, fa la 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 la. הטבח מגיש בשר לרב הטבחים, רב הטבחים מגיש בשר לתותחים, כל האנשים אחים מתחת לפרחים.
בנשים, מזל טוב ביום המיוחד הזה, שהתגשמו כל משאלות ליבר, גם הקטנות שביותר, שתמיד תהיי מוקפת באנשים שאוהבים אותך, ושאני ואת נמשיך לכבוש את העולם. אשתי היקרה, מזל טוב והרבה בריאות לרגל יום הולדת ה-50. אני מאחל לך הרבה בריאות, שתזכי לחיים ארוכים וטובים בבית הזה החדש שיש לנו, שתזכי לגדל בו נכדים, ושיהיה לך הרבה כיף בעלך ואישה. שמת האוויר, האור והצל משחקים שוב תופסת. השולחן ערוך, תמונות ילדות על הקיר, שיירות לבנות חוזרות מבית כנסת. והריח הזה שזורק לי את הלב, מתגנב, מתגנב, ופותח דלתות אל אושר קטן, אל אותו שיר ישן שעובר אצלנו במשך דורות. מתנות קטנות מי שהוא שלח לי, מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה. מתנות קטנות מי שהוא שלח לי, מתנות קטנות, שאין את מה שאין. אנחנו מחכים יקרה, המון מזל טוב, בריאות, אושר, באושר, נחת לילדים, תהנים מהבית החדש. אנחנו בכוונה מסתמים במערה החדשה שקיינו. מה אני אוכל לאחל לך? שרק כל טוב שיהיה לך בחיים, לאחל לך הכי חמור אוהב, שלי. שלח לי מתנות קטנות, רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה. מתנות קטנות מי שהוא שלח לי, מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין.
בכלל לא נראית, זה א', גם הנפש שלך מאוד צעירה. את לי כאחות בכורה, ואת יודעת את זה, אני אוהבת אותך מאוד. תצליח לי, אשתי מאושרת, אוהבת אותך מאוד. יהיה בסדר, אם אתה לא תעשה לך משחק.